קלות תמיד האנשים בירושלים ממשיכים ומענים אותי ברציפות עד השעה 7:24 ואורך כל היום, כל שעות היממה החזירים האלה שים פה שככה כל המוח יעשה ודקירות וגירודים כואבים בעברי הגוף ונופלים לדקירות בתוך העצם של ברך ימין שנדחה בבית חולים הדסה עין עד שיורדים לי דמעות מרוב כאבים ועוד ממשיכים אחרי זה גם החזרזירונים האלה. ואני רואה באינטרנט שמו סרטון שכאילו מישהו מתעצבן שהם מטפלים במחבלי הנוח'בה, שמנוח'בה. אז קודם כל הם מטפלים בהם רק למראית עין, ובית כל אין שום דבר כזה נוח'בה. נוח'בה זה המצאה חדשה שישראלים המציאו כדי שלא להגיד שהחמאס נקנקו אותם, אז הם המציאו, זה לא החמאס, זה נוח'בה, זה משהו אחר כאילו. זה נוח'בה ושום כוח'בה. החמאס זה מי שמזמבר להם את המוח. אז הם ממשיכים גם עכשיו ומענים אותי וכל מה